מורחת לאק ג'ל, שכבה ראשונה, ולמכונה. ולמכונה. עכשיו מה שאני רוצה להראות לכם זה בעצם קרקל. את הפוילים כולם מכירות, אבל זה לא פויל רגיל, זה פויל קרקל שהצורה שלו פשוט מהממת על הציפורן, וזה נראה כאילו באמת הג'לה קצת התפוצץ, הוא קצת מקבל צורות מסוימות, ואפשר לשחק עם זה גם לאחר מכן בציור. מה שחשוב כמו בפויל, שהלק ג'ל יהיה דביק. ברגע שהוא דביק, אז זה נדבק אליו. הוא יצא מהמכונה, ומה שנותר בעצם זה רק לשים את זה, ותראו את ההבדל בינו לבין הפויל הרגיל, שכולן מכירות את הפוילים. אני מדביקה בצורה כזאת, לוחצת ותסתכלו. ואז אנחנו מקבלות את הצורה הזאת. אני ממשיך את זה עם ציור, אבל גם ככה אפשר לסיים. לוקחת את הלבן ותסתכלו. אפשר רק בסי, אפשר רק מלמטה, אפשר על הכל. כאילו, זה ממש נגיעות וזה מה שמקבלים. ממש נגיעות, תסתכלו איזה יופי. פשוט צצה. גם אם הייתי רוצה לצייר ככה, זה לא היה יוצא. ממש בעדינות, אלא אם כן אני רוצה ממש חתיכה יותר גדולה. בצורה כזאת, אפשר יותר, אפשר למלא, אני אסתפק בזה. וכמובן שעליו אני שמה טופקוט. ואם אני רוצה להמשיך את זה, אז אני יכולה. אבל הקישוט הוא באמת 5 דקות. זה הולך למכונה, UV 2 דקות. וגם על הסגול. טופקוט. תראו את האפקט, תסתכלו. תסתכלו איך זה נראה. ענתי, את יכולה לעשות זום? שהם יוכלו לראות את זה? תסתכלו. אחרי הטופקוט איך זה נראה. פשוט מהמם. זה שונה מה... פויל הרגיל שכולן מכירות. אז ככה זה יצא אחרי טופקוט, אחרי ייבוש במכונה, וכמובן שאפשר גם לצייר. אז זה קצת מעריך את זמן העבודה. כמו שאתן רואות, ציירתי כאן ותחמתי בלבן, פה בשחור. זה בעיניי הרבה יותר יפה, הוא נראה ממש ממש מיוחד, ממש מיוחד, ובאמת אי אפשר להבין מה נעשה כאן. זה נראה כאילו מרחתי פה לק לבן ועליו עשיתי משהו בשחור. אי אפשר להבין מה יושב כאן קודם. פה למשל מרחתי לק לבן ועליו את הקרקל באפור, פה בכתום. זה פשוט יוצא כל כך מיוחד, אבל אני אהבתי יותר את אלו בלי התיחום, אבל כל אחת כמובן מה שהיא אוהבת. אז אני מאוד מקווה שנהנתם, ונתראה בסרטון.